רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. בין התאריכים 14-15 ביוני עד 7-8 בספטמבר מתקיימת תוכנית רכבות השמש 2024. לוח הזמנים של רכבות הקיץ מסופק על ידי מפעילת הרכבות הלאומית ברומניה, החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים. לרשות התיירים עומדות 30 רכבות המספקות קישורים ישירים מדי יום מכל רחבי רומניה עם אתרי הנופש של הים השחור ודלתת הדנובה. החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים מציעה רכבות ישירות מ-14 ערים מרכזיות ברומניה, כולל ערד, טימישוארה, אורדיה, סאטו מארה, באיה מארה, קלוז'נפוקה, טירגו מורש, ברשוב, סוצ'אבה, יאש, אך מספקת גם קישורים מהירים מתחנת בוקרשט ספון באמצעות רכבות, פועלות כל שעה, שעתיים, בקו בוקרשט ספון קונסטנצה וחזור. במשך 3 חודשים 30 רכבות ישירות, 15 בהלוך ו-15 בחזור, כולל ההסתעפויות הנלוות, מתוכן 14 רכבות, 7 בהלוך ו-7 בחזור, הן בעלות היעד או נקודת המוצא מנגליה, העיר הדרומית ביותר ברומניה. 36 רכבות, 18 בהלוך ו-18 בחזור, מחברות את עיר הבירה עם החוף הרומני של הים השחור, הלוך חזור. 15 זוגות מתחנת בוקרשט ספון, מתוכן 9 זוגות עוברים גם דרך בוקרשט בנאסה, 2 זוגות בלבד מתחנת בוקרשט בנאסה וזוג אחד מתחנת הרכבת בוקרשט אובור. עבור נסיעה לדלתת הדנובה, החל מ-15 ביוני 2024, ישנן רכבות המספקות קו ישיר יומי בין בוקרשט צפון לטולצ'ה וחזור לאורך כל העונה. כמו כן במג'דיה יסופק הקישור לטולצ'ה וחזור עם רכבות מבוקרשט או קונסטנצה מדי יום. משך הנסיעה במסלול בוקרשט קונסטנצה הוא בממוצע שעתיים ו-20 דקות. בכל רכבות אינטרג'ו בקיץ יש קרונות ממוזגים, המצוידים בשקעים חשמליים לטעינת סוללת המחשב הנייד או הטלפון הסלולרי. מרבית הקרונות עברו עבודות חידוש או נבנו מחדש לחלוטין ב-14 השנים האחרונות. הרכבות למרחקים ארוכים מכילות קרונות דרגשים, כלומר תאים של 4-6 מיטות, וקרונות שינה, עם תאים של 2 מיטות. בתקופת לוח רכבות הקיץ, במקטע קונסטנצה מנגליה, התיירים שנמצאים ברצועת החוף של רומניה יכולים לנסוע בין אתרי הנופש שעל חוף הים עם רכבות רג'יו של החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים. כמו כן הרכבות לטווח ארוך המגיעות מערים מרכזיות במדינה יספקו חיבור ישיר לאתרי הנופש הממוקמים על רצועת החוף עד למנגליה. הנוסעים יכולים ליהנות מהנחות, 10% הנחה על מחיר הנסיעה בקניית כרטיס עם מבצע הלוך חזור, הנחה של עד 10% ממחיר הנסיעה ברכישה מוקדמת, 25% ברכישת כרטיס טרנד פלוס. תלמידים מרומניה נהנים מנסיעות ללא תשלום, וסטודנטים נהנים מהנחה של 90% בנסיעה בקרונות המחלקה השנייה.